שלום יוטיוב, שמי ניקה פירס, אתם מכירים אותי. היום אני אראה לכם מתכון לקרפ צרפתי הכי טוב שיש, עם שוקולד, לדעתי זה הכי טוב שיש. אני עכשיו אראה לכם את המצרכים. המתכון הזה יתחלק לשתיים, אחד הבלילה ואחד הטיגון במחבת חם, והמתכון הזה מומלץ לעשות עם הורים. טוב, יש לנו כוס קמח, הנה יש לנו כאן כוס עם קמח, וקערה עם שתי ביצים, ויש לנו גם 3 כפות של סוכר, הנה סוכר והנה כף, יש לנו גם חלב וכוס עם חלב, חצי כוס של שמנת מתוקה, עדיף חצי כוס כי אחרי זה לא יהיה מתוק, ואחרון חביב, כף עם חמאה רכה. אוקיי, עכשיו איך שעושים את זה, לוקחים את הקמח, שופכים לקערה, אוקיי, ואחרי זה לוקחים את שני הביצים וגם נשפוך אותם לקערה לפה. אוקיי, אחרי שסיימנו. עכשיו ניקח 3 כפות סוכר, 1, 2 ו-3. אוקיי, עכשיו ניקח כוס עם חלב, כוס שלמה, רגע, זהו, גם נשפוך לבפנים שהקמח לא ידבק. אחרי זה ניקח חצי כוס שמנת מתוקה, אמרתי לכם כבר למה, עדיף חצי כוס כי אחרי זה לא יהיה מתוק, בדיוק חצי כוס, אני מקווה שיש מספיק, וזהו, אוקיי, גם עכשיו נשפוך את זה, ואחרון חביב, ניקח את הכף עם החמאה הרכה, ונשפוך אותה גם לבפנים, רגע, שנייה, אחרי ששפכתם, יש לנו כבר מיקסר ידני, עכשיו אחרי שלקחנו, מערבבים לאט לאט, זה לוקח זמן, צריך שיצא לכם בלילה אחידה, זהו. טוב חברים, סיימנו את הבלילה, והנה יצא לנו בלילה אחידה. עכשיו אנחנו נעבור לחצי השני, לשלב ב', שזה על מחבת חם. טוב, נתראה במטבח. שלום חברים, אנחנו כאן בחלק השני של איך מתכון להכנת קרפ צרפתי. המצרכים לחלק השני הם מחבת, הבלילה ומצקת, צלחת, תרווד וחמאה. טוב, בואו נתחיל. מחממים את המחבת על חום גבוה, אחרי שהמחבת מתחמם, נמרח את החמאה, זהו, לוקחים את המצקת, יוצקים כף של בלילה, שופכים למרכז המחבת ומסובבים את המחבת בתנועה סיבובית שהקרפ יכסה את המחבת. עכשיו מחכים כמה דקות עד שהצד התחתון יתבשל, ומחכים, ואחר כך אחרי שהצד יתבשל הופכים את הקרפ בעדינות, מופכים את הקרפ, גם מחכים מספר
שניות. רק תזכרו שזה מתבשל ממש ממש מהר. אוקיי. טוב, עכשיו שזה יתבשל מוציאים את הקרפ לצלחת, ועכשיו נעבור לשלב של התוספות. טוב, אחרי שקיבלנו קרפ כזה יפה, מקפלים את הקרפ לשניים, ועכשיו מורחים את השוקולד על כל החצי הזה שקיבלנו כאן. מורחים את השוקולד שזה יכסה את הכל. יכולים לשים הרבה או קצת כמה שאתם אוהבים. מורחים, ואחרי שסיימתם למרוח מקפלים את הקרפ בצורה של משולש, עוטפים את הקרפ בנייר ושמים בצלחת להגשה. עוטפים את הקרפ ככה שיהיה עטוף, ונותנים את זה בצלחת להגשה. שיהיה לכם בתיאבון. טוב, זה המתכון קרפ צרפתי משובח, שיהיה לכם בתיאבון. בתיאבון. תאכלו אותנו. זה ממש טעים.